שלום רב לכם וערב טוב, אתם על רדיו גלי ישראל. אנחנו בשעה הזאת משדרים לכם את התוכנית אקטואליה יהודית עם הרב שמואל אליהו ואבי ברמן, והשבוע באופן מיוחד אנחנו מצרפים לכם להזנה שיעור מיוחד של הרב שמואל אליהו שנמסר אמש. בשיעור הרב עוסק בתובנות מיוחדות שיש לו מפגישה עם דיפלומטים אמריקאים שנערכה השבוע. אתם מוזמנים לצפות בשיעור על כך שאוהבים אותנו יותר כשאנחנו חזקים. האזנה הרבה ושבת שלום. קהל קדוש, שתף אתכם במפגש שיהיה לי עם כמה מחבריי הרבנים השבוע. מפגש כזה קבוע, לא חד פעמי, אבל כל פעמים עם אנשים אחרים. השבוע זה היה עם בכיר מאוד באיפאק. איפאק זה השדולה למען ישראל בקונגרס האמריקאי. היא מורכבת ברובה מיהודים, אבל לא רק מיהודים, והיא ממש משקיעה מאות מיליוני דולרים בשכנוע, בהסבר, בביקורים שלהם בארץ. קיצור, אדם שמכיר היטב את החברה האמריקאית, נתנו סקירה על התהליך של שישראל עברה בשנה האחרונה, שהבחירות היו בארצות הברית, מרתקת. אחריו שמענו מישהו שמאוד בכיר במל"ל, מל"ל, המועצה לביטחון לאומי, כולם מכירים, גוף מייעץ בלשכת ראש הממשלה, אחראי על הרבה מאוד מהפעולות החשובות של ישראל, הסודיות של ישראל, הקשרים הבינלאומיים של ישראל. שניהם אמרו דבר אחד מעניין, דבר אחד שהיה לחץ אמריקאי מאוד גדול על ישראל בשנה האחרונה, ב-13 חודשים האחרונים. לשיטתם, מלא 15 פעמים, ארצות הברית לחצה על ישראל באופן אולטימטיבי, חד משמעי, אם לא, לא יהיה. למשל, אל תיכנסו לרפיח, אל תיכנסו לפילדלפי, אל תיכנסו לציר נסרים, אל תיכנסו ללבנון. ב-15 פעמים הם הצליחו לעשות הפוך מה שישראל רוצה. אתם אמרו לו, כן, אנחנו מקבלים את מה שאתה אומר, לא ניכנס ללבנון, אבל רק כאילו כמה מטרים, כי יש פה בדיוק משגרים ואי אפשר להיכנס רק לסלק את המשגרים שיורים על מטולה. טוב, זה בסדר. בדיוק מצאנו שם איזה בונקרים. טוב, נחלת בונקרים. ולהגן על הכוחות שנמצאים, אז צריך טיפה להרחיב מן השמאלה. קיצור. והצליחו. וזאת לדעת שבמפלגה הדמוקרטית 43% נגד ישראל, 35% בעד ישראל. מפלגה רפובליקנית 80% בעד ישראל, 3% נגד ישראל. הפער מטורף, כן? והניצחון של ביידן במפלגה הרפובליקנית הוא לא רק בעד ישראל, אלא זה משהו הרבה יותר... מה? של טראמפ. מה אמרתי? לא משנה מה שאמרתי. של טראמפ בעד ישראל, זה לא רק ניצחון של ישראל על אויבי ישראל, אלא זה ניצחון הרבה יותר משמעותי. עוד נתון אחד מאוד מעניין, שכדאי שתדעו אותו, חשף אותו אילון מאסק. הוא גילה שבכל המדינות היחידות שבהן הרס ניצחה, זה מקומות שההצבעה הייתה בלי תעודת זהות. זאת אומרת, אדם יכול להצביע פעמיים, 3, 4, 10. יש חוק כזה, כל אחד יבוא, יכול להצביע, מי שבא להצביע, מצביע. הוא אומר, במקומות שבהם ניצחה, זה מקומות שבהם אי אפשר לרמות. וזה גילוי ש... זה אחד, יש 50 מדינות, אתה יכול לראות.
במדינות שבהם החוק אומר שכל אחד יכול להצביע בלי תעודה, שם היא ניצחה. במקומות שאי אפשר, הוא ניצח. זה מטלטל את ארצות הברית, אבל יש עוד נתון מאוד משמעותי שאדם רוצה לדבר איתכם היום. שמתקשר למה שדיבר מקודם הרב על סדום והמורה, וההקשר שאני מדבר, אני יודע שהוא הקשר מאוד טעון וקשה להכיל אותו, אבל לקח לי הרבה זמן להכיל אותו, אבל אני רוצה לומר לכם אותו. גם אם זה קשה לעיכול, אני לא חייב לקבל את מה שאני אומר, אבל תקשיבו. כן. הניצחון הגדול שהיה לטראמפ, הוא גם בקהלים שאינם אוהדי ישראל. גם בקרב הקושים, גם בקרב ההיספנים. היספנים זה דוברי ספרדית, כן? לטינים. למה? למה הוא ניצח שם? הרי לכאורה הוא נגד הגירה. לכאורה הוא לא איתם. התשובה היא, כיוון שהמפלגה הדמוקרטית היא בעד ערכים פרוגרסיביים, שזה גם המוסלמים לא יכולים להכיל. וההיספנים לא יכולים להכיל. והשחורים לא יכולים להכיל. וזה לכאורה לא בגלל ישראל, אבל בעיניי זה הכי ישראל. זאת אומרת, זה שהמצביעים האמריקאים סולדים מהערכים הפרוגרסיביים של הרווארד, כן? זה אומר שבמאבק בין ערכי התורה לבין הערכים של הפרוגרס בעולם, יכול לפחות בארצות הברית הניצחון לניצחון מוחץ. 312 אלקטורים מול 220 בערך, זה שליש יותר. מה? מרומים. מה? מרומים. מרומים. שזה ניצחון מוחץ. גם בקונגרס, גם בבית המשפט, גם בכל מיני מקומות אחרים. אחד הדברים שהכי משגעים שמעת אנשים זה מדינות שהצביעו נגד הפלות. הפלות זה אחד הדגלים של הפרוגרס. חופש! מה זאת אומרת? חופש יש על גופה, מה? מי אתה שתערב? מי אתה שתדבר? מה אתה? זה הדגל, כן? הפלות. מה זה הפלות? אתה בעד זכויות אדם? אז מה זה לא רק בן אדם? הפלה זה לא רק בן אדם. אבל אסור לגוי להרוג אסור. גם ליהודי אסור. אסור. להרוג בן אדם. שתבינו, אומרים מה זאת אומרת? המחלקה לאתיקה של הרווארד אמרה שזה מוסרי. ובאים אנשי טראמפ, אומרים, לא, אבל אלוקי אמר שזה לא מוסרי. וזה הוויכוח. מי מחליט מה זה מוסרי? זה הוויכוח. זה אחד הדגלים הגדולים ביותר במאבק בין הרפובליקנים לדמוקרטים. דבר שני שהיה הוויכוח, שהוא, זה האם גבר יכול להגיד, אני אישה, הדמוקרטים נאבקים על הטרנסים. כל גבר יכול להחליט אני אישה, כל גבר יכול לנתק את עצמו אני אישה. 14 אלף ילדים בארצות הברית בשנים האחרונות החליפו את מינם. ילד בגיל 5 יכול לבוא לאמא שלו ולהגיד, אמא, אני מרגיש כמו בת. על פי חוק. לוקחים אותו למרפאה, נותנים לו כל מיני כדורים לעיכוב ההתפתחות הזכרית שלו. יש היום בישראל, באיכילו, מרפאה לילדים, ילדים, שעושים ניתוחים משני הימין. זאת אומרת, במילים אחרות, מסרסים אותם, הופכים אותם לעקרים לכל ימי חייהם. מה, אתה תתערב לילד בהחלטתו? הוא רוצה להיות אישה. בקנדה, הורה שהתנגד למהלך הזה, שהילד שלו בן 10 רוצה להחליף את המין שלו, שם אותו במאסר. אתה נגד הפרוגרס.
אז היה. אתם מכירים את הסיפור של המתאגרף האלג'יראי באוניברסיטת, באולימפיאדת פריז לפני כמה חודשים? לא מכירים? כן מכירים? לא מכירים? איך יכול להיות שלא מכירים? לא תקשיבו. סיפור יכול להישמע הזיה, אבל זה אמיתי לחלוטין. בתחרות אגרוף, יש תאורן, אגרוף נשים, אגרוף גברים. מה זה אחד בריון מאלג'יר, שלא הצליח בתאגרפות הגברים, הודיע להנהלת האולימפיאדה בפריז, לפני כמה חודשים, שהוא אישה. אשכה, מה, אני אישה? אני אישה. אמרת לי ניתוח לשינוי מין? לא, אני בתודעה שלי אני אישה. כן? בריון לגמרי, כן? הוא מגיע לזירה, אתה רואה גבר, גבר, מול האישה, אישה, אגרוף אחד, היא נופלת. היא צועקת, זה לא פייר! הוא טבע אותה. טבע אותה! איך צעק לא פייר? טבע אותה! עכשיו, הסרט הזה, של האגרוף הזה, שלקח בדיוק דקה, כן? התפרסם בעולם. יום אחד, באתי להסביר לנכדים שלי את הסיפור הזה. אני מחפש את הסרט הזה, אין. אין. מחפש אותו, אין. אני אומר למישהו, תחפש לי, אין. מחקו אותו. אין, למה? כי זה, הסרט הזה מוכיח יותר מהכל, כמה הזיה יש בתרלול הזה. אז מחקו אותו, לא נמצא. אי אפשר, להשיג אותו. אפשר להשיג אותו. אבל זה, אני ראיתי אותו. תרלול. בא נשיא טראמפ, אומר, עד כאן, מה אתה משוגע? תגיד לי. עכשיו, הוא טבע שכל התקשורת, כמה שהוא מסכן, כמה שליבו אותו מסכן, איך קבעו לו? הוא מזדהה כאישה, מי אתה שתגיד שהוא גבר? הוא טובע, הוא יש לו רשימת צביעות נגד כל מי שהעיז לומר איזה משהו בגנותו, והוא יזכה, כי בתי המשפט הלכו איתו. זה חלק מהטרלול הפרוגרסיבי, וזה, תקשיבו טוב, תלמידי הישיבה הצופים בבית, זה סדום ועמורה. וואו, כבוד הרב, הגזמת את הקיצוני. הגזמתי, תסגינו נגדי, תגידו בושה. לא, סדום ועמורה כמו ששם, זה הלוגיקה של סדום ועמורה. תקשיבו טוב. טוב רגע, מה הגמרא אומרת לסדום ועמורה? מה התורה קודם כל אומרת לסדום ועמורה? דבר ראשון, שמגיעים האורחים, כן? לבית לוט, אז כתוב שמתאספים סביב הבית, מנער ועד זקן, כל העם מקצה. אומר להם, לוט, קחו את הבנות שלי, אתם רוצים תענוגים, תענוגות מין? קחו את הבנות שלי. בתולות, ואיש לא ידע אותם. זה לא מעניין אותנו. איך זה יכול להיות שכל העם מקוצה, כולם הומואים? כל העם יקצה. אין שם אחד סטרייט? ישר זאת אומרת, תגון, אם רוצה אישה אבל לא רוצה גבר? איך יכול להיות? התשובה היא, מיטת סדום. סדום. הייתה שם מיטה, נכון? כולם מכירים אותה מהגן. מי לא מכיר את המיטה? מושכים, קצרים, כולכם מכירים. מה הרעיון? אנחנו נוציא פה אנשים, כולם אותה צורה. כמו שבצפון קוריאה, כולם אותה תספורת, נכון? כולם אותם דעות, נכון? מי שלא באותם דעות, מחנה חינוך מחדש, נכון? כולם אותו... כולם אותו שם, אנשים שינו את השם שלהם כמו השליט הנאור, כן? ככה היה ברוסיה, כל מי שחושב אחרת, סיביר. דמוקרטיה עממית. כולם חושבים אותו דבר, זה סדום. כל העם יקצה הומואים. כי כולם עברו את המיטה הזאת.
שמהנדסת את כולם אותו דבר. היחידי שמצליח לשבור להם את הריבוע הזה, זה אליעזר, כתוב שם, אליעזר מגיע לשם, אלו בוא תשכב להם איתו, אומר, לא, אני נדרתי נדר, שמעל שאימא שלי נמתה, אני אשם רק על הרצפה, זה כאילו, זה עוד סיפור, איך עוקפים את הטרלול הזה. אבל גם גם בעולם הפרוגרסיבי, גם באקדמיה, כולם אותו דבר. כי באקדמיה, אם אתה תבוא, תגיד, תבוא היום לכל האוניברסיטה בישראל, תגיד, אני נגד ההומואים, אתה במקום אף. הם נגד טרנסים. לא. למה לא? כי בגמרא, כל הגמרא בנויה על ההפך. כי יש לך רשי, יש לך תוספות, חולק עליו, הנכד שלו. ויש לך גמרא, ויש לך אביי, ורבא שחולק עליו, ורבא ורב יוסף, ורב שמעון ורב יהודה, וכולם חולק עליו. כל הגמרא זה, מחפש את האמת. ואם הרמב"ם יגיד הלכה, והיא לא ייראה טוב לשולחן ערוך, אז לא תהיה הלכה. לא תהיה הלכה. ואם הקדוש ברוך הוא יגיד משהו, ולאברהם לא ייראה, יגיד לו, ריבונו של עולם, מה זה השפט קראות לעשה משפט? וזה הדגם שאנחנו לומדים. חותם אוף לקדוש ברוך הוא אמת. בבית מדרש יש דעות שונות. וברוך השם שיש דעות שונות. ובאקדמיה אין דעות שונות, יש מיטת סדום. ובעיתונות אין דעות שונות, ובית המשפט העליון אין דעות שונות. כשנמסו להכניס לבית המשפט העליון את אחת הנשים שלא בדיוק חשבה כמו דעתו של הנשיא ברק, אז הוא אומר, לא, כולם פה אותה משפחה. ממש כך, אין דעות שונות. כמו בצפון קוריאה. לא כמו צפון קוריאה, זה קצת הגזמה. אבל אימצו את השיטה הזאת של... נאור או נאור? אם אתה אומר, יזרקו אותך. אנשים שאיזו להתבטא בבריטניה נגד המוסלמים, נזרקו בממשלה. עיתונאים שדיברו נגד המוסלמים בצרפת, נזרקו מהעיתון. יסלור פריה, גיבלת. יש ערכים, וזה, אני אומר, זה לא סדום, אבל זה... כתוב שצפניה הנביא אומר על מואב שהיא כמו סדום ועל בני עמון שהם כמו עמורה, וגם ישעיה אומר כמעט כסדום היינו לעמורה דמינו. זאת אומרת, אפשר לאמץ את תרבות סדום חלקית, אפילו את תרבות עמורה חלקית, והתרבות של הפרוגרסיבים היא הדגל שלהם השני. זה הדגל השני, הדגל הראשון זה אחידות מחשבה, הדגל השני שלהם, הדגל השני שלהם, זה הומואים, טרנסים, זה הדגל. למה זה דגל? מה הדגל הזה? איזה מין דגל מטורלל זה? אתם יודעים, אנחנו עשינו פעם, בדקנו, מחקרים בעד החד מיניות ונגד החד מיניות. מחקרים, יש מחקרים. אני אומר, אני אתן לכם בזה בתמצית. יש לנו מכון שלהם שאסף את כל המחקרים בעולם. יש אלפי מחקרים שמוכיחים שכל הגישה של החד מיני היא לא טבעית ולא אמיתית. יש מחקר אחד שעשו אותו לפני 5 שנים, אני חושב, בערך, בארצות הברית, על פי נתונים של חברת ביוטק. המחקר אולי הכי גדול שנעשה בהיסטוריה האנושית, על 480 אלף נבדקים. 480 אלף. יש לכם... לא שמעתי שיש פעם מחקר על כזה כמות אנשים, של כמות אנשים. שיש להם נטייה חד מינית, האם יש להם גן משותף? אין. אין, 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 אין. וסותר את כל האמירה הפרוגרסיבית. אני אישה בגוף של גבר, אני גבר בגוף של... אין שטויות. אין גן. אין, פשוט אין. אני אמרתי איזה פעם בשידור לרדיו. איך יכול להיות שהמחקר כל כך משמעותי לא מתפרסם בתקשורת הישראלית? עליתי לשידור, אמרתי את זה בפריים טיים. כולם היו בהלם. מה, יש מחקר כזה? איך אנחנו לא יודעים? כן, יש מחקר, אתה לא יודעים. אסור לפרסם אותו.
יש בערך עוד 1,500 מחקרים בעולם שאומרים שכל הטרנסים האלה הם אנשים שנפגעו מינית בילדותם. מה? נפגעו מינית בילדותם. למעלה מ-50% מהם. לא המחקר, אלפי המחקרים בכל רחבי העולם. אסור לפרסם. יש את המיטה. מי שזז במיטה, חותכים אותו ראש ואת הידיים. זה התרבות הפרוגרסיבית. הציבור מתקומם. המעצמה שמכתיבה את התרבות האנושית. אמריקה. עוד יבוא יום וזה יהיה אנחנו. אבל בינתיים זה אמריקה. לקחה את הערכים של אברהם. ולא את הערכים של סדום. כל ספר בראשית זה הערכים של אברהם ולא הערכים של סדום. הערכים של אברהם ולא הערכים של פרעום, ולא הערכים של אבימלך מסדום, של שכם בן חמור. של פוטיפר. ערכים מקולקלים. הפקרות מינית. אבל זה הייתה תרבות סדום. עוד דבר היה בתרבות סדום. הצביעות. כתוב בגמרא, אני זוכר את זה בתור ילד, שמעתי את זה, אבל... מה? עם הכסף. היה מגיע אני לסדום, בא ואומר, גבעת, אני רעב, אני אומר, רעב? וואי. אחי, כך. כל אחד מוציא שטר של $100 מכיסו, כותב עליו את שמו, נותן לעני, אני יוצא עם חבילת שטרות כזאת, וואלה, איזה נדיבים פה בסדום, כל מי שרואה מה אומר, עיר החסד, עיר המשפט והחסד, עיר החסד. הולך אני למקולת, בעל שלהם, אומר לי, לא, זה כתוב, זה שם, זה לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב, הוא יצר רעב, מת ברעב, הצדיקים של סדום, אף אחד לא נוגע בשלו, בכסף של חברו, חלילה. חכים שאני אמות ברעב, באים על הגבייה שלו, מוצאים את השטרות מהכיס, אה, זה שלך, כך, זה שלך, כך, כל אחד לא נוגע במוכן לחברו, אפילו כמיליונים. המדבר צדיקים. צדיקי סדום. שכתוב ספר על צדיקי סדום. הגמרא אומר שלם בית משפט עליון. 4 שופטים היו בסדום. חוקים. מה החוקים? שמי שיש לו פרה, והולכים, כן? לא כל הרואה רואה את כל העדרים של כל השכונה בבת אחת. אז עושים סבב כזה. פעם, יום אתה, יום אני, יום הוא, נכון? יש לו פרה, יראה יום אחד, פרה אחת, יראה יום אחד, יש לו 2 פרות. משאר הפרות, יראה יומיים. אבל אין לי פרה בכלל, למה אני צריך לראות יומיים? לא, כי זה צריך להיות חייב תמיד 2. הוא, יש לו פרה אחת, הוא רואה יום אחד, יוצא 2. שוויון! לכן בכלל, תראה יומיים, זה שוויון, יהיה גם אותה 2, כולם 2, כל החייב עוד 2. שוויון, 2, כולם 2. מה, אתה נגד השוויון? אנחנו כולנו שוויון. כל העיר הזאת היא שוויון. כולה, זה הדגל שלנו פה, שוויון. אין אפליה. זה משפט שנחזה לראות כמו סדר, משפט ודמוקרטיה. וכל אחד יקבל את הצדק שלו בבית המשפט. בסוף העשירים נהיים יותר עשירים, בנים יותר עניים. זה היום הדגל של החברה הפרוגרסיבית. אז זה לא ממש כמו סדום. לא ממש כמו סדום. אבל הרבה מאפיינים שחכמנו תיארו על סדום, אתה מוצא בחברה הזאת. וכנגדה יש את אברהם. אברהם אומר, לא, צדק אמיתי. אין שוויון. יש מרקם. הרי אחד הדגלים של הפרוגרס היום, מי אתה שתגיד? אתה לא יכול להגיד אפילו קושי. קושי זה לא יפה, שחור אתה אומר. כולם אותו דבר. איך האירופאים יכולים לעצור מהאסלאמים לבוא לזה? כולם אותו דבר. כן, אירופה אחת. אין עמים שונים באירופה. אין עמים.
דברים שונים באירופה. כל אירופה, דבר אחד. זה הרעיון של אירופה, נכון? האיחוד האירופי. אין גבולות. השבוע, גרמניה, שהוא מובילה את האיחוד האירופי, סגרה את הגבולות שלה. מסתבר שזה לא עובד. הולנד סגרה את הגבולות שלה. זה לא עובד. לא דיבר על הונגריה ועל איטליה. אבל מה? אבל כל בני אדם שווים. מה, אתה חולק על זה שכל בני אדם שווים? אז אתה גזען. אתה גזען, אתה כמו היטלר. היטלר, אתה ממש היטלר. זו המלחמה. מלחמה, הם מלחמים במי שחולק עליהם, מי שמעיז לומר אחרת. חותכים לו את הראש, ממש המיטת סדום. אין דעות שונות, אין לגיטימית דעות שונות. זה הליברליזם, זה חופש הדעות, זה חופש המחשבה, זה חופש הדיבור. אני על בשרי עברתי איזה יותר מפעם אחת, על חופש הדיבור הזה. מרתק. מישהו כתב עלי ספר, כמה אנשים כתבו עלי ספר? יש לי, אמר לי עורך דין שטיפל בי, שהוא היום ראש הפקולטה לפרופסור אביעד הכהן, אמר לי, אחד השיעורים שלי, זה הסיפור שלך. על, על, ה, על הנבזות של מערכת המשפט. כן? בסוף כל המשפטים לא יצא כלום. אז אני פה, אתה אומר, חי וקיים עוד לפניכם, עדיין רב העיר צפת, אבל בממוצע כל שנה היה לי איזה מישהו בגץ, נגדי, למה אתה עדיין רב העיר צפת? איך יעזת לומר משהו נגד המיינסטרים? וזה, אני רב, אני, מה, אני לא, אני, אין לי חופש דיבור? איך כתבת? אין לך חופש דיבור? אין, כל דבר, כל שדר בתקשורת יש לו חופש דיבור. לי אין, לי אין חופש דיבור? גם אני שדר, יש לי שלוש תוכניות רדיו כל שבוע. אז מה, אני לא יכול לדבר? לא, אסור לדבר. בית המשפט העליון כסה כשאסור לי לדבר. רק לא יודע, משמע מסתדרו שהם לא הצליחו להם אותי למשפט, רק דין משמעתי. ודין משמעתי, לא אספר לכם מה היה שם, כי זה חסוי ואסור לספר את זה. אבל אני פה, אתם רואים. יצאתי זכאי. איך יעשת? יש לי, אני שומר את זה, יש לי את התיקים שיש כרכים, ככה. מי תבע אותי? מי? התנועה לזכויות האזרח. מה כתוב? מה זה הדגל הראשון של התנועה לזכויות האזרח? חופש דיבור. אתם מבינים? מה מסדום אומר המורה? כל אחד זה האמת שלי. כל אחד זה האמת שלי. לא יאומן, לא יאומן. אני אומר לך, זה פשוט קרקס לראות את זה. קרקס! קרקס! אתם לא מתביישים? סליחה, סליחה, אתה לא מבייש? אמצע השיעור. אני בעד חופש דיבור. אני בעד חופש דיבור. אמיתי אני בעד חופש דיבור. כי כשיש חופש דיבור, אז דברים מתבררים. אבל לא חופש דיבור לסתום את הפה. היום חופש הדיבור שלהם זה לסתום את הפה. יוכיחו על כל התיקים שיש נגדי. למה? אני אמרתי שאסור למכור דירות לערבים. ככה אני חושב, ככה שולחן ערוך עונה. מה? יש לך דעות אחרות? תגיד אחר, תגיד שפית אחת מצווה למכור דירות לערבים. אני רק אספר לך סיפור על, על, על חופש דיבור. יום אחד, עלה איזה מישהו, התווכח איתי. שאני גזען ואסור וצריך לפטר אותי והוא גר באיזה קיבוץ. חיכיתי אחרי שהוא נתן את כל הדרושה. אמרתי לו, אחי יקר, שישה לשאול אותך, בקיבוץ שלך כמה ערבים יש? כמה ערבים יש לך בקיבוץ? תגיד לי, תספר לי, בוא תספר לכולנו פה, כולנו בשידור חי, תספר לנו כמה ערבים יש לך בקיבוץ? לא, תבין, אצלנו בקיבוץ יש חוקים. לכם בקיבוץ יש חוקים וכלים וזה בסדר, ולי יש חוקים וכלים בצפת. הכל צפיות. כמו הסיפור המפורסם של מי שהביאו פעם מסתננים לבריכה בצפון תל אביב. כל אלה שאתם מדברים, מה זאת אומרת? הם בני אדם, זכויות, מגיע להם, תפתח את הגבולות, תן להם להיכנס לדרום תל אביב, למה לא? למה נתן להם אוכל, תן להם זה, נביא להם, בסדר.
פעם אחת הביאו אותם מצפון תל אביב, התגלה כמה הם כל בני אדם שווים. סיסמאות ריקות מתוכן, זה את הסדום והמורה. סיסמאות ריקות מתוכן. כן? כאילו, מראית עין של צדק. יש שם הדוגמה, כשהגמרא אומרת, כל אחד היה לוקח פחות משווה פרוטה מחברו ומרששים אותו. הדוגמה של בת לוט, נכון? בת לוט כתוב עליה שנתנה צדקה, מרחו אותה בדבש. למה מרחו אותה בדבש? תקע בסכין, תגמור את הסיפור. אנחנו לא הורגים, אנחנו להפך. להפך, אנחנו בעדה. אנחנו נברח אותה בדבש. מה יותר פרס מזה מלברח אותה בדבש? זה שהדבורים הרגו אותה? לא התכוונו, ממש לא התכוונו, באמת נעשה אנדרטה לזכותה. זה משחק, זה משחק. מראית עין של שוויון, מראית עין של דמוקרטיה. מה זה הדמוקרטיה בעיניים עכשיו? 68 מנדטים לא דמוקרטיה? מה זה דמוקרטיה? אם זה לא דמוקרטיה, מה זה דמוקרטיה? מה זה דמוקרטיה? זה לא דמוקרטיה, זה דמוקרטיה, ציבור בחר. לא הבנת, אתה לא מבין מה זה דמוקרטיה, בוא נסביר לך מה זה דמוקרטיה. דמוקרטיה זה דמוקרטיה ליברלית, זאת אומרת, אם אתה חושב כמוני זה דמוקרטיה, אתה חושב כל זה, לא דמוקרטיה. אתה לא חושב. אתה כאן, אני זוכר שפעם, בהקשר לזה פעם ישבתי עם אחד האנשים החזקים ביותר במשק שתרם מיליונים להפגנה. להפגנות של קפלן, לפני שמחת תורה. אני אספר לך עובדה. זה היה בדיוק אחרי הלל שעשינו בפסח, לפני שנה וחצי. והוא הגיע כולו, שני אנשים, מנכ"לית של חברת תעבורה, שהגוף הכלכלי החזק ביותר במשק, ועשה מנכ"ל שלה. ודיברנו. התחיל להסביר לי, למה אנחנו מפרקים את המדינה, ולמה אנחנו לא בסדר, ולמה אנחנו... וכולי, וכולי, כל הסיסמאות של קפלן. ואתם כולכם ביביסטים, כולכם חושבים אותו, אנחנו רוב. אבל לא, אתם כולכם עדר. אמרתי לו, תגיד לי, מה זה עדר? ביבי אומר, וכולכם אחריו. אמרתי לו, תגיד לי, שאלה אחת שואל אותך, פעם אחת פתחת גמרא בחיים שלך? אמר לי, לא. אמרתי לו, איך אתה יכול לקבוע מה אני? אמרתי לו, לפחות תלמד מה אני לומד כל היום. כל הישיבות לומדים כל היום גמרא. תראה פעם מה, איך נראית גמרא. אתה כבר קובע דעתי. אתה צודק, איך נראית גמרא? סיפרתי לו, מה שכולכם מכירים, מה זה משנה, מה זה דעות שונות במשנה. מה זה גמרא? שמקשה על המשנה. לפעמים ההלכה לא כמו המשנה. ומה זה רש"י, ומה זה תוספות, ומה זה ריף, ומה זה... כל מה שכולכם מכירים. אני אספר לכם עובדות. כך היה. אני מתאר לו את זה, בהתחלה הוא ככה מסתכל עליי באי אמון כזה, והמנכ"לית שלו אומרת לו, כן, כן, אני למדתי פעם גמרא זה ככה. כאילו זה היא מאשרת לו, שזה ככה. הבן אדם, עשיר יענה הזאת, כן? מנכ״ל של החברה, סמנכ״ל של החברה גדולה ביותר במשק, קם, אומר לי, אתה לא בסדר? מה לא בסדר? למה לא אמרת את זה עד היום? אני תרמתי מיליונים לגלל המחאה. אם הייתי יודע את מה שאמרת עכשיו, לא הייתי תורם שקל. אספר לכם עובדה, זה לא סיפור שאם מישהו שמע, זה בדידי אבי עובדה. יש, אנחנו היום במאבק, ברוך השם, התקדמנו צעד גדול, ובעיניי, אני אומר לכם את זה, והרב אייל יגיד לי אם הוא מסכים אותי או חולק עליי, כל המהפך שקרה בארצות הברית, הוא תוצאה של המסירות נפש של החיילים, שנבקים ואומרים, יש אמת ויש שקר, יש אור ויש חושך. יש צודק ויש טועה. אנחנו נלחמים על זה כבר שנה ומוסרים נפש על זה כבר שנה, כמו ששתי התמונות שם מדברות. יש אמת ושקר. לא כולם אותו דבר, לא כל אחד והאמת שלו. אין דבר כזה, זה לא נכון. והאמירה הזאת הופכת להיות מגדולה בעולם. אנשים אומרים, הפרוגרס הזה שאומר כולם צודקים, הכל בתלוי בהקשר,
כמו שאמרו הנסיעות של הליגת הכיסוס, קוראים לזה, של האוניברסיטאות המובילות בארצות הברית. אני מסגיר את התמיכה המוזרה שלהם בחמאס. כן. כי הם מרגישים שיש פה מאבק שלהם את השקל. והם לא מוכנים שיהיה דבר כזה בעולם, שיהיה דיבור על טובים ורעים. כן, זה השוויון המטורלל. אין שוויון, זה השוויון שלהם. מי אתה שתקבע מטור מהירה? לא היו מומן הדבר הזה. אין. זו האמירה שקנתה שביטה באקדמיה בארצות הברית, וחטפה את המכה הכי גדולה שלה. רק לדעת, איפה היה מטה הבחירות של קמלה האריס? בהרווארד. שם, בתוך האוניברסיטה, שם היה מטה הבחירות שלה. ושם היא קיבלה את המכה הכי גדולה שלה. והאוניברסיטה נתנה לכל הסטודנטים שלה יום חופש להירגע, להתאושש מתוצאות הבחירות. להבין מי הפסיד ומי הרוויח. עכשיו העולם התעורר לבחור בערכי אברהם ולא בערכי סדום. ועכשיו השאלה היא, אם אנחנו לוקחים את זה קדימה, כי עכשיו הפרוגרס לא יושב בשקט. זה ימשיך. הוא ממשיך, הוא ילחם. הוא עכשיו מחריף את המילים שלו. למה אברהם מתעקש להציל את סדום? כי אברהם אומר, אפשר לתקן אותם. תביא 10 צדיקים, יצאו מישיבת צפת 10 צדיקים, ישבו בסדום, יגידו את האמת, האמת תחלחל, כיוון שהשקף שלהם הוא גס, אפשר לפרום אותו ברגע. 10 מספיק, לא צריך יותר מ10, כולל. הוא אמר, אם יש לך... הוא אמר לו, תביא 10, אני אסגר לנו עסק. הוא אמר לאברהם, לא צריך 50, לא צריך 45, לא צריך 30, לא צריך 20. 10! 10, סגרנו עסקה. זה חלוט אצלך. לא הצליח. זה כי הוא היה בפנים. הוא הציל את עצמו, כאילו. אבל הוא לא צריך להציל סדום. הוא באמת, לצערנו, תרבות סדום ממשיכה. אבל כמה? בווליום אחר. הווליום של היום זה לא הווליום של סדום, זה ווליום מרוכח. אבל זה עדיין שירה עם סדום ועמורה. זה נשמע כאילו קצת מורדים ולא מעלים, ופחות בבדיקות כאלה של תומך. אתה אומר, לפי דעתך, אין להם זכות קיום. אני לא יודע. רגע, אז מה אתה אומר? תחליט. תבחר דעה. אל תהיה לי כל אחד הימד שלו. ברור שגם אברהם מלחם בארבעת המלאכים, כלומר, זה רמה של רשע שאי אפשר לוותר עליה. אפשר לוותר לה. אבל סדום ועמורה אומר, את זה אפשר לתקן. גם מצרים אפשר לתקן, דור שלישי יבוא להם בקהל השם. להלכה נקבע שעמון ומואב לא יבוא בקהל השם, לעולם. כי הם תוצאה של סדום ועמורה. אבל הנשים שלהם כן יכולות לבוא בקהל השם. יכול להיות שמישהו מסדום כן צריך כאילו שהוא זה הראשי, כאילו, אבל אותו נגיד, צריך, אני יודע, אבל כל השאר הם כאילו סוג של מושפעים ממנו, או... ההלכה אומרת, לא יבוא, לא יבוא בקהל השם. אז לא יבוא, גם עד עולם. על מואב, על מון המואב. היום הם התערבבו בעולם, אז כן. אתה לא יודע לזהות אותם. אז מה זה בין דור המבול לסדום? דור המבול? שאתה זה רמות רשע. יש רמות. זה כמו שאתה אומר, מה זה גזל נשים? כשאתה אומר על הגזל, הכוונה גזל נשים. חטפו נשים מתחת חופתם, ככה רשי מסביר. רמות רשע, אולי הרב יאל יגידו, מה ההבדל? אני הבנתי שנגיד ארבעת המלאכים זה רשע עולמי, זה אימפריות רשע. כן, שאברהם אבינו בעולם. כשאברהם אבינו בתמונה, בשטח, דבר סיפור אחר. זה לא נוח, זה אברהם אבינו. ואם יש דבר כזה בעולם, יש אפשרות להתחיל להזיז משהו. יש טהרה. מה מביניהם ברשע? מה? אולי יש גם ברשע, אבל הוא לא אומר לך, יש לך סיכוי, פה יש צ'אנס. נוח, אם היה לוקח את האחריות בידיו, הוא לא לקח. אבל נוח היה אילון מאסק של פעם.
נכון? מה הכוונה? נוח המציא את כל ההמצאות הגדולות והחדשניות בדור ההוא, נכון? מילא גם היה עשיר גדול, נכון? מילא היה נער רץ, נכון? כן או לא? למה אתם שותקים? נערץ? נערץ? אלון מאסק נערץ? כולם מערצים אותו. המניות שלו עלו עד השמיים. והיה צריך להשתמש בהערצה שהעריצו אותו. ברור שהעריצו אותו. הוא שינה את החיים לעולם. כל העולם משתנה בזכות ההמצאות שלו. מה, זה פשוט מה שאמרתי, לא? כן או לא? האם כן? אני לא רוצה לומר מקס צוקרברג, כי זה כבר הרבה יותר. הוא היה גם מקס צוקרברג וגם אילון מאסק של דורו. המציא את ההמצאות ששינו את פני האנושות. כולם העריצו אותו. אגב, בזכות ההמצאות שלו, אנשים זכה דעתם. הרגישו שם אלוהים, מה זאת אומרת? הדורות הקודמים חרשו בידיים. אני, והביאו 100 קילו חיטה הביתה, אני חושם אחרי שם, והביא 1,000 קילו חיטה הביתה. אז אני אלוהים לפחות, לא? מה? וזה הרבה קופים עוצים ידים. ממש. הנה, אנחנו, בני האדם, ניצחנו את אלוקים. אני זרעתי, אני קצרתי. אני זרעתי, אני בניתי בית, יש לי כפילו כרכרה. כרכרה עם גלגל, או לסב שלא היה גלגל בכלל. בזכותי יש גלגל. אנחנו, האנושות, ניצחנו את אלוקים. מה? לגמרי. בוא נאמר, זה עורב לפתחנו. נוח בעצמו לא זכה דעתו. אבל אנשים אחרים כן זכה דעתם. וזה תמיד, תמיד גמר המלאכה זה באכילה, והאכילה מתחדת בברכה, שעצם הברכה אנחנו כאילו רואים, אנחנו רואים את פעולת הקדוש ברוך הוא שותנו משלו. בדיוק, לגמרי. וזה אנחנו... אחרת, תגיד, כוכי ועוצים ידי. כוכי ועוצים ידי, וישמע נשורון ואיבת. וזה היה סדום, הגמרא אומרת, סדום מאיפה זה בא להם? מרוב עושר. חברת שפע, הגמרא אומרת. כי גן השם, כארץ מצרים, חברת שפע שהביאה את הנחשים. גן עדן, שהביא את הנחש. כי גן השם. זה הסיפור. וזה בדיוק התרבות של הפרוגרס. חברת שפע נהנתנית, שעושה מראית עין של צדק, ומנצלת את העניים. ומגיעה לקלקול מיני, וקלקול חברתי. והקמה שאתם צריכים להיות הצדיקים שמצילים את סדום. לא תתהפך. איזה חברה אמרת? תיארתי את החברה שאתה פרוגרסיבית, במילים של סדום ועמורה. אז למה אברהם לא הולך לסדום בעצמו? כי הוא אחד. כי הוא אחד. אחד, צריך 10. יש לו 388 חנכים. לא, חנכים. חנכים, שמה, הם בחצבים שלו, אני יודע. כנראה, שהם לא היו ברמה. למה צריך 10? כן. כתוב שדור של נוח לא היו 10. היה נוח ואשתו, שלושת בנה ונשותיהם, זה 8. אני רק רוצה לומר שאנחנו זוכים, אנחנו כולנו יושבים פה, זוכים להיות בדור שבו הקדושה מנצחת את הקליפה. והקליפה לא תשב בשקט. הקדושה מנצחת את הקליפה גם בתימן וגם בעזה וגם ברפיח וגם במרון הרס וגם בטהרן. וגם בסוריה הלילה, ועוד כמה מקומות, וגם בארצות הברית, וגם באירופה. כבר הכוח הזה של התרבות הנכונה מול תרבות הפרוגרס משתלט. אבל לא נגמרה המלאכה. הקדוש ברוך הוא מאיר לנו פנים, מאיר לעולם פנים, העולם מתקדם, אבל יש עוד עבודה. ואני חושב שבסופו של דבר
המסירות נפש של החיילים כאן בארץ ישראל יצרה את השינוי העולמי. כי כך דרכו של נר לאחד נר למאה. כשיש אור במקום אחד, האור הזה מאיר למקומות אחרים. עד כאן לשונו. שאלות. תגיד, הולכים לגור פה ערבים בצפת? מה? בנים להם מקום, לא? הערבים. בינתיים לא. אתה לא רואה שזה תקוע? לא סתם תקוע. פשוט רק שיהיה תקוע. שאלות הבאות? מה ההגדרה של צדיק? מתי אתה מגיע למצב שאתה צדיק? אתה יכול כבר להוציא החוץ ואתה מתלכלך מהכיפה. אם אתה... שאלה קשה, מה נקרא צדיק? אולי הרב יעל יענה. בגדול אני חושב ש... זה לא מי שלמד כל התורה כולה. אבל מי שהתורה היא כל כולו. כן. הוא, הבעיה שלו, הוא אומר, אני תורה. גם אני לא מכיר את כל התורה כולה, אני, התורה היא אור לרגל, היא הדרך, היא האמת, איתה אני הולך. זה צדיק. התורה מדריכה אותו, ולא ערוץ 12 ולא ערוץ 13. הרב, זה... סתם, לגבי העניין הזה של הפסק של הרב לגבי ערבים בצפת. כן. אז התקבל, זאת אומרת, יש לזה... איפה זה נמצא? נגיד, אנשים הולכים את זה, מתפרסם, או שזה באמת, ביקשו להצניע את זה וזה לא קיים. כאילו, מה אומרים נגיד לבנים אחרים ביחס לדבר הזה בערים שלהם? אם יש, זה נפקבינה בערים נוספות, יכול להיות. היום הציבורית הישראלית זה הדבר הכי מתקבל. אחרי מה שהיה בפרעות של תש"פ, כולם הבינו שזה, מה זה כולם? אנשים הבינו, הרבה אנשים שחשבו על דו-קיום, אם רק ניקח את הערבים ומעזה ונפנק אותם, כך חשבו הקיבוצים בעוטף עזה. רק נפנק את הערבים, נתן להם כסף, וזה, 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 וזה. הם אמרו, בוצר אמרתי שלבנות ולבנות מעסיקה יותר מ-1,000 שעובדים בבניין, בקיבוצים. כן. בקיבוצים של עוטף עזה, כי לא מוכנים להכניס את הערבים. זאת אומרת, העולם יותר מתפקח להבין שזה, שכל, יש עמים שונים, זה לא מיקס. זה לא... כן, מה? אני שואל, מה הקדוש ברוך הוא והתורה חושבים לגבי בני ערבים בארץ? מה צריך לעשות? התורה אומרת מפורש, פתח ספר, קח, פתח פרשת מטות נשא, תקרא. אין בלבולים, כתוב מפורש. אין שום בלבול, יש הלכות ברורות בשולחן ערוך, ברמב״ם, בגמרא, בתורה, אין בלבול. כללי, לא נתן דירה, כלום, כולם מחוץ לארץ, כל ערבים? לא תחונם, אל תדענם, חניה בקרקע, אלא אם כן, הוא... גר תושב, שקיבל עצמו שבת ושבת ושבת ומצאת בנוח. כל הערבים, כל הדברים, כולם בחוץ מחוץ לארץ? אלא אם כן, הוא גר תושב. שמקייב שבע מצוות בנוח, אם לא, לך לעזה, לא לעזה, לך ל... כן. אז נקום שם יישוב. לארץ ישראל. יודע מה יום או מחר, או עוד שנה, אבל... נו, אז בואי ש... את שנה את דינת המלכותה. שאלו את הרב בזמנו, מה יהיה אם בצרפת או באמריקה ישמעו את הפסק הזה ויגידו, כמו שאתם לא רוצים שערבים יגורו בקרב יהודים, גם אנחנו לא רוצים שיהודים יגורו בקרב צרפתים או אמריקאים, וזה בעצם יגרום נזק ליהודים בכל העולם. קודם כל, בצרפת כבר גרשו יהודים. באנגליה כבר גרשו יהודים, בספרד גרשו יהודים, ובכל מקום גרשו יהודים. ויהודים אף פעם לא עשו פרעות בערבים, מעולם. אבל תסתכל, הערבים בישראל עושים פרעות נגדנו. מדברים נגדנו. חוגגים בשבעה באוקטובר. אז באמת אין להם מה לעשות פה. אני במו עיניי ראיתי, אתמול נסענו בזה, היה אזעקה, שהם עמדו בצד, ערבים עמדו שם בצד. צחקו, מבסוטים, אם יורים עליכם טילים. אלא, אין להם פה מקום. חד משמעית. חד משמעית. כשיהודים ישימו פצצות תבערה
בבתי קפה בגרמניה, אז תדבר. זה לא היה אף פעם, לא היה בהיסטוריה אף פעם. אז מה ההשוואה בך? אין שום השוואה מדומיינת. זה איזה דעת תורה כל כך ברורה, לא כל כך לא ברורה מספיק לכל... בשביל זה אתה בישיבה, שתברר את התורה אותי, ואחר כך על הר גבוה, אני לך מבשר הציון, ארימי בכוח כולך, מבשר אותו שלה, ארימי, אל תיראי, תגיד את האמת. יש מידה סדום, הרב אומר דבר כזה, קופצים עליו בכל הכיוונים. אני חי. לא רוצים להיכנס, לא רוצים. קיצצו אותם, כל הגיבות. בטח. אני אספר לך ש... אחרי שהעסק הזה יצא, הייתה... עושה שפטיר זה לתבוע אותי לפרל. אז היה לי איזה עורך דין, לא נגיד את שמו, כי הבטחתי לשני נגיד את שמו. החתמנו 50 רבני ערים שאסור למכור דירות לערבים. 50 רבני ערים. הייתה מרומת אלוקים. וישבו בפרקליטות, אמרו, מה, תמיד 50 רבני ערים לדין? אמרו, נדעתי תתהפך. טוב, תמיד רק אותו, אי אפשר. שוויון, מיטת סדום. אי אפשר. ואז אמרו, אמרה הנשיאה, נשיאת בית המשפט העליון, חפשו אותו על דברים אחרים, עליי. חפשו אותי, אני זוכר, על דברים אחרים, ולא מצאו. הגעתי לחקירה של המשטרה, ראיתי שמחפשים אותי על דברים אחרים. אמרתי לחוקרים, אתם צריכים להתבייש על מה שאתם עושים. אתם חיילים של עריצים. תרשימו בפרוטוקול את המילים. אתם חיילים של עריצים. אמרתי, איך תבוא הביתה? מה תגיד לבן שלך? מה עשית? מה תגיד לאשתך? איפה היית? אתה מבזבז כספי המסים שלי, שאתה חוקר אותי עכשיו. קיצור, ככה דיברתי להם, לחוקרים. וראיתי איך שהם מחבירים, מסמיקים, מחבירים, מסמיקים. מה, זה לא נעים, אבל זה לא קשה. אתה מרגיש שאתה... אתה נלחם. לא יודע, שאלות קשות. לא, היית גיבור. לא, אני לא, אני חושב ש... הרגשתי שזה פשוט שקר כזה גדול שאי אפשר לוותר לו. אסור לוותר לו. בסוף, מכל המשפטים, אני לא יצא כלום. עשרות משפטים. החקירות, כלום. פעם אספר לכם סיפור, באחת החקירות, אספר לכם שתי סיפורים, חקירות, אבל אין זמן, אבל סיפור קצר זה, כדאי לשמוע. פעם הגיע לפה, הגיע לחוקר ערבי, למשרד, אומר לי, כבוד הרב, אני רוצה לספר לכם סיפור. הפרקליטות לחצה עלינו לחקור אותך, ואף אחד מאיתנו לא רוצה לחקור אותך. הביאו אותנו לאקו, באקו אף אחד לא הסכים לחקור אותך. הביאו אותך לנצרת, אף אחד לא הסכים לחקור אותך. הביאו אותה לצפת, אף אחד לא הסכים לחקור אותך. והם כל פעם צועקים, ומפקד המשטרה וויכוחים. התנדבתי לחקור אותך, אבל יש לי תנאי אחד. אני כותב את השאלות, אני כותב את התשובות. עושים את החקירה הזאת. בואי, אתה תכף תראה. האם אמרת כך וכך? לא. האם אמרת כך וכך? לא. הוא כותב את השאלות, הוא כותב את התשובות. לא, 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 שלום. ככה היה. זה סיפור, זה אחד. סיפור שני, הגעתי לחקירה, זה היה במשרדי הרב הראשי במשטרה. באתי כולי, החוקר עומד מולי, אמר לי, כבוד הרב, אני מתנצל בפניך, יש לי אישה וילדים, אל תכעס עליי. אני אנוס בעל כורחי לחקור אותך. שאלה אחת, תשובה אחת, שלום. זהו. ככה זה היה. הוא שאל את השאלה, הוא ענת התשובה, אמר לי זהו. מה שואלים? הוא שאל, לא זוכר מה היה שם, איזה קרוז, משהו מטורף זה היה. מישהו הוציא, הרב גינזבורג, אחרי הפיגוע במרכז, הוציא מכתב שאסור להעסיק ערבים. והמכתב הזה התפרסם לפי דעתי בעשרה עותקים, לא יותר. מישהו, לא יודע, מי יוצא מכתב? כתב אותי, את הרב יעקב יוסף, את הרב ליאור. כן? ואפילו לא פרסמו את זה בעיתון, לא עשו מודעות. מישהו עשה את זה, לא, כאילו... בשם שמיים הוא עשה את זה. אז יצא כזה...
לא רציני. וארגוני השמאל תחנו את הראש למשטרה שיחקרו, מה זה גזענות, וזה, איך אפשר, בפעם. חופש עבודה, יש... כן, חופש עבודה. וחקרו את הרב ליאור על זה, זה כל הסיפור שאתם... וחקרו את הרב יעקב יוסף על זה, ואותי על זה. והמשטרה אמרה להם, על מה אתם מדברים? לא ראינו מעולם את הקרוז הזה, אין, איפה אתם? מישהו, לא יודע, מישהו צילם אותו. מישהו תלה איזה עמוד בקריית משה, על כמה עמודים, מישהו צילם, בקיצור. כלום, לא, זה לא תגיד, מילא מודעות, כל העיר, שווה להיכנס את זה לכלא. אבל כלום. זהו, הם פשוט הכריחו את המשטרה לחקור אותנו, שהמשטרה אמרה להם, זה שטות, אתם בזבזים אנרגיה לשווא, אבל הפרקליטות... כאילו, השמאל לחץ את הפרקליטות, לחץ את המשטרה. אני זוכר את המסכן הזה. הוא אומר לי, ראיתי איך הוא מתחנן לנפשו. אומר לי, הרב תברך אותי שאני אקרא לי כלום. אבל זה המציאות, זה היה סיפור. סוף דבר, אברהם היה אחד מול כל הפרוגרס וניצח. אנחנו לא אחד, ולא עשרה, ולא מאה, ולא אלף. אנחנו הרוב. אם אנחנו לא נתנהג כמו אברהם, זה פשוש פקשוש. חייבים להיות כולם אברהם אבינו. מסכימים? כן. מסכימים? כן. מסכימים? כן. כן, כן.